פקד כהן, אני חושב שגיליתי את האזור. כן, גיליתי את האזור. כן. הכל צבוע. יש מסלול צבוע. כן? ברחובות הרבה פחי אשפה. הרבה פחי אשפה. בסדר. רק רגע, סמל לוי. הלו, עכשיו שומעים אותך הרבה יותר טוב. סמל לוי, מצאת את האזור, כן? מה? קריית רם, בסדר. קריית רם. תגיד לי בבקשה באיזה רחובות. אני מסמן, סמל לוי. כן. מהכיכר ברחוב הסתיו עד רחוב השקמה. בסדר גמור. טוב מאוד. כן, סמל. כן. כן. מה קרה, פקד כהן? אם פקד כהן בחדר המבצעים, כנראה שהמבצע מסובך, אה? כן. טוב מאוד שבאת, מתי. אנחנו זקוקים לך. מה קרה? כן. רק רגע. כן, בסדר גמור. זה שוב דוקטור לא. הפעם אנחנו משחקים בפחי אשפה. ספר לו מה קרה, פרופסור. אתה מתי מתוק? איך ידעת שאתה צריך לבוא לכאן? הדוקטור לא שלח אותך? סלח לי, מי אתה? אני פרופסור חריף, פרופסור לכימיה. כן. ומה העניין? 20 שנה עבדתי ופיתחתי חומר כימי מסוכן מאוד. אם לא נמצא את החומר הזה תכף ומיד ולא נכניס אותו למעבדה, אנחנו מסכנים את כל הסביבה. לשמה פיתחת חומר כזה? זהו סוד. אינני יכול לספר לך ואף לא לאדם אחר. אני הכנסתי את החומר הזה לתוך 2 בקבוקים, ואז הגיע העיתונאי הזה. שלום. שלום אדוני. כן? אני מן העיתון כוכב העתיד. שמי דוקטור לא. באתי לראיין את אדוני בקשר להמצאה החדשה שעכשיו המצאת. זהו מחקר סודי שלי. איך נודע לך על כך? אתה משחק באש. אם הנוזל הזה ישפך, אז אוי ואבוי לכולנו. אתה משחק באש, אם זה ישפך אז אוי ואבוי לכולנו. אני יודע סבא, אני יודע.
סבא, עכשיו תיגש ישר לפקד אלברט כהן. תמסור לו דש מדוקטור לא, ושיקרא מהר למתי מתוק. הבנת? יופי סבא, יופי סבא. תודה רבה לך, סמלוי. בסדר גמור. זהו. סיימתי. זהו, זה גמר. קריית רם. זהו המסלול שבו נסעתם. טוב, אפשר להתחיל לחפש בפחי אשפה. חכה, אל תתחיל עוד. מה יש? סליחה, איך קוראים לך? פרופסור חריף. פרופסור חריף. פרופסור חריף, כן. ובכן, אתה צבעת את מסלול הנסיעה. כן, לא הייתה לי ברירה. טוב עשית. ואתה אומר שדוקטור לא הניח את הבקבוק הראשון בתחילת המסלול הצבוע, ואת השני בסופו. כן, אחרי שהוא הניח את הבקבוק הראשון בפח, אני התחלתי לצבוע את המסלול. ואחרי שהניח את הבקבוק השני בפח, הוא לקח ממני את הצבע. כלומר, כל מסלול הנסיעה צבוע. כן, לא הפסקתי אף לרגע. אלברט. כן? בוא נתבונן במפה. טוב, אבל בסדר. מה יש פה להתבונן? לא רואים לא התחלה ולא סוף. הכל קו אחד רצוף. תשיג לי בבקשה את סמל לוי. כן, בבקשה. הלו? את סמל לוי. הלו? כן, מתי. תאמר לי בבקשה, כמה פסי צבע יש בכל המקומות? צבע אחד. כמה? כן, בכל המקומות, רק אחד. רק אחד? תודה. זהו. יש רק פס אחד. זה מזכיר לי ציור הנעשה במשיכת קולמוס אחת.